כמה יצא? זה 0.4 מטר. לא מסובך, נכון? אוקיי, תראה מה אתה הולך בכיוון ההפוך. כרגע תעבוד כמו בוק לפי המחשבה. כולם מבינים ש-40 סנטימטר זה 0.4 מטר? זה גם דרך אגב דרך לבדיקה של עצמכם. אתם אומרים, נגיד בן אדם, הגובה שלו 1.80 מטר. 1.8 מטר, כמה זה שווה בסנטימטר? 180. 180, אוקיי? בעצם אנחנו עושים את המעבר, תזכרו את הדוגמה הזו. אוקיי, בוא נעשה ככה עכשיו. שימו לב, מה כתבתי פה? כתבתי 50 סנטימטר מרובע. עכשיו, הצורת הכתיב הזאת היא קצת מבלבלת, אתם יודעים למה? כי הריבוע, באמת, איך צריך לכתוב? צריך לכתוב ככה. 50 סנטימטר. כל הסנטימטר בריבוע. למה? איך מקודם ספרנו בלטות? נגיד היה 4, נגיד 4 סנטימטר כפול 4 סנטימטר. זה סנטימטר כפול סנטימטר בריבוע. כאן, לפי איך שכותבים את זה, זה ככה עושים. אבל זה קצת מטעה, מי שלא יודע. כאילו הריבוע על מי נופל? רק על המטר, וזה לא נכון. זה נופל על מה? על הכל. אז אפילו שכותבים ככה, הכוונה היא לזה. טוב. אני מבקש לדעת כמה זה שווה 50 סנטימטר מרובע במטר מרובע. לא מצמצם ולא נעליים. קל מאוד. בואו תראו מה אני עושה. 50 כפול, מה זה סנטי? 10 במינוס 2? עד לפה אתה מסכים? כולם איתי? כן. שימו לב, אני ממשיך, חוקי חזקות. 10 במינוס 2 בריבוע כפול מטר בריבוע. האם מותר לי לעשות מה שעשיתי? כן. תורים, היה לנו 2 כפול 3 בחזקת 4. אפשר לעשות 2 בחזקת 4? כפול 3 בחזקת 4. לא אותו דבר? אותו דבר, חבר'ה, מכינה. הוא אומר שאני מכינה. טוב? או, יופי! הגעתי ליחידה שרציתי. מה כתוב פה? מטר רובע. כל זה זה מספרים? יאללה, תכנס למחשב, תגיד לי כמה יצא לך. זה 50 חלקי 10,000. אל תהיה גיבור גדול, תחשב. לתתי זה בתור שבר עשרוני, כאילו מדויק, אפילו שזה לא כותבים ככה, כן? לא, את לא עושה נכון. למי שעדיין לא קלט, 50, כן? למה? בסוגריים, לא? לא בסוגריים. בוא נעשה לכם עוד שלב, למי שעדיין לא קלט. 50, 10, באיזה חזקה זה? נכון או לא נכון? חזקת מינוס 4? אז עושים 5 אקספוננט מינוס 4, לא סוגריים ולא נעליים. כבד מדי. גם כתבת את זה לא נכון. נגיד לך סינטקס אירו. 5 אקספוננט? 5 אקספוננט. לא, לא, אין לך מה להגיד. עכשיו, יופי, הוא כתב לי את זה, הוא כתב לי עם ה-ENG, אני לא, אני רוצה להיות דווקא, לכתוב את זה עם... זה שווה, תעשו עם ה-Shift ENG, תקבלו את הדבר הבא. 0.005 מטר מרובע. רגע, אז איך אני יכול לשמור? עד שתגיעו לבחזקת 10, בחזקת 0. רגע, יצא לי את התשובה הקודמת שלך, איך הגעת לזה? איך הגעת לזה? בהפוך של האנג'ינים. לא, לא ככה. 50 אקספוננט מינוס 4. זה שיפט.
חבר'ה, בשביל לעלות או לטפס, אני אפילו לא זוכר מה, לעלות או לטפס, אם לוחצים ENG ירד למטה, אז עושים Shift ENG בשביל לעלות למעלה. תחשבו, לא... תכניס את זה. אתה לא עושה, זה יחידה. אתה לא כותב את זה. כן, שווה. 0.5 בחזקת 10 עכשיו, תעשה Shift ENG. אני רוצה שתיתן לי את זה ככה, שבר עשרונים, בלי חזקות, בלי שום דבר. עד שתגיע לשבר, נטו שבר. תביא לי שבר עשרוני. אני צריך לעשות פעמיים, עד שייתן לה, פעמיים, שלוש, פסה לא יהיה. עד שזה יהיה כאילו בחזקת אפס? כן. אם נגיע, אני אבקש לך, תיתן לי את זה בחזקת שלוש, עשר בחזקת שלוש, אתה תעשה שיפט TNG עד שיגיע לך. בסדר? מה יהיה? עכשיו שיפט ENG. אמרתי לנסות עד שייתן, נכון? מה יוצא? מה גילינו? ש-50 סנטימטר מרובע, אם אני כזה טמבל ורוצה לבטא את זה במטר מרובע, כמה זה שווה? 0.005 מטר מרובע. זה הגיוני דרך אגב? כן. זה הגיוני. אם הייתי אומר לכם הפוך, שהדבר הזה זה בסנטימטר מרובע שווה ל-50 מטר מרובע, זה יכול להיות? מה הכוונה? כן. 1.8 סנטימטר שווה ל-180 מטר? זה נכון להגיד דבר כזה? לא. הפוך! נכון או לא? ככל שאתם שמים פה משהו, תזכרו, אם אני שם חזקה שלילית, אוקיי? אם אני שם חזקה שלילית, בשביל לבטל את האפקט שלה אני צריך מספר יותר גדול. סגלו, יש לנו פה חזקה שלילית ועוד בריבוע. מה שמתי פה? 50. מה החזקה פה? כאילו זה מטר, כאילו אין פה חזקה שלילית ולא שום דבר. איזה מספר קטן יש כאן? קטן מאוד. אתם רואים? מספר קטן עם בחזקה נורמלית, ופה יש לך מספר מאוד קטן. אז אתה רוצה בשביל להגיע לאותה רמה, מה אתה עושה? מספר גדול. הנה, תזכרו. מטר 80 מטר, כן? 1.8 מטר שווה ל-180 סנטימטר. תזכרו את הכלל הזה. לא, בוא נעשה אותה. רגע, שאלה, פה אתה אמרת, אה? הפעם זה למטר מרובע, אין עכשיו 50 סנטים. אל תמחק את זה רגע, טוב? כן, 50 סנטים מרובע, זה לא חצי מטר. מה פתאום? אני שמח שגברי שואל את השאלה הזאת, אני בכוונה עושה את החישובים האלה, יש כאלה אנשים שהם רגילים מהשטח לעשות את זה בראש. אז יש דברים שזה עוזר. אני מבקש לא לעשות שום דבר בדברים האלה בראש. הכל הנייר, למה? מספיק פעם אחת התבלבלת, הולך הכל. אז אתה עובד כמו בוק לפי הכלל. ראית איך עבדתי? כמו... אני יכול לתת לך עכשיו פה תרגילים לעבור ממגה למיקרו. אבא חי, זה קשה לעשות זה בראש. אתה עובד כמו בוק לפי הספר, לפי הכלל. טוב? רגע. נראה עוד משהו. רגע, אל תראה. בוא נעשה... 90 מילימטר בשלישית, ואני רוצה להעביר את זה למטר מעוקב, יעני מטר בשלישית. איך עושים? עוד פעם, אתה נופל בפעם. זה שזה יהיה יותר מספר קטן זה ודאי. כמה? אתה לא יודע, בוא נחשב. 90. עוד פעם חבר'ה, אבל שלישית זה על שניהם. אפילו שלא כותבים את זה, תכניסו טוב טוב לראש. ה-M הזה, זה בא להגיד מילי. ה-M הזה מה בא להגיד לי? מטר. מטר.
זוכרת מה שאלת אותי מיכל? למה אני לא מצמצם שם את האמים? כי בריבוע שכתבתי, מי שזוכר, יחידה של רו כתוב ככה. בן אדם שואל, תגיד לי, מה אתה... מה עשית פה? אם כבר, אילו זה צועק, אולי תצמצם ככה וככה, אולי תסיים בשלישית, לא. זה אם הזאת, זה אם בריבוע. וזה כאילו, זה... האם פה זה מילימטר, כל זה בריבוע, אוקיי? ופה זה מטר, אני לא...